חדשות ספורט יום שלישי, 19 בספטמבר. אתמול במחזור הרביעי בליגת העל שננעל הפסידה מכבי נתניה 2-3 למכבי תל אביב. מכבי נתניה כבר הופעלה במשחק זה 1-0 ו-2-1. למכבי נתניה כבשו במשחק זה קייקה ודיה סבא. למכבי תל אביב כבשו אצילי, קיארצון ובלקמן. במחצית מכבי נתניה הובילה 2-1, אבל בסיום מכבי נתניה הפסידה 2-3 למכבי תל אביב במחזור הרביעי שננעל אתמול. כדורגל, אתמול בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, הפסידה ביתר תל אביב 3-4 להפועל כפר סבא. הפועל עפולה הפסידה 2-3 להפועל תל אביב. כדורגל, היום במחזור החמישי בליגה הספרדית, ברצלונה תשחק מול איבר שעה 11 בלילה, ומחר בליגה הספרדית ריאל מדריד תשחק מול בטיס, וזאת צמרת טבלת הליגה הספרדית אחרי 4 מחזורים לפני המשחקים היום. ראשונה ברצלונה 12 נקודות, שנייה סביליה 10 נקודות, שלישית ריאל סוסיידד 9 נקודות, רביעית ריאל מדריד 8 נקודות, חמישית אתלטיקו מדריד 8 נקודות. כדורגל, היום במשחק מעניין בליגה האיטלקית התמודדו בולוניה מול אינטר. כדורגל, היום במשחק מעניין בליגה הגרמנית התמודדו שלקה מול ביירן מינכן. כדורגל, כאמור, היום בליגה הגרמנית במשחק מעניין התמודדו שלקה מול ביירן מינכן. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים ושנה טובה ולהתראות.